איך להשאיר את הלסתות פעורות ולעצב מצגות מהממות שידברו עליהן לדורי דורות. אני ממש מתרגשת לשתף אתכם בהשקה של סדנת עיצוב המצגות לארגונים. מצגות למשקיעים, מצגות פיננסיות, שיווקיות, מחירתיות או מצגות הדרכה. כן, אפשר לעצב גם מבלי להיות מעצב, ואפשר גם להתאהב, כי בקנווה מתאהבים בכיף וברגע. אז מה תלמדו? תלמדו את אמנות הגשת המסר, בניית מצגת אפקטיבית מתוך תבניות פלוס אלמנטים נוספים שאני ארחיב עליהם, והכל בכיף, בקלות ובהנאה. זה הזמן להשתדרג לעיצוב מצגות מקצועיות עם קנווה. אז בואו, תעברו כאן על כל החומרים ותשאירו לי פרטים. אני אשמח ללוות אתכם וללמד אתכם בארגון שלכם. נתראה בקרוב.